אני רוצה שתחשבו איתי על שתי שאלות. איזה יום היום ומה התאריך היום? זה יכול להיות או העברי או הלועזי. איזה מגניב זה יכול להיות אם כל שנה, כל התאריכים היו יוצאים על אותם ימים בשבוע? זה לא ממש המצב כרגע. הסיכוי ששנה הבאה, אותו תאריך, יצא על אותו היום בשבוע, הוא ממש קטן. שנה לאחר מכן, כלומר, 3 שנים ברצף, כמעט ואין סיכוי. כבר לפני 2300 שנה, בתקופת בית שני, הייתה קבוצה של יהודים שנקראה האיסיים. אותה קבוצה השתמשה בלוח שנה, בו כל התאריכים יצאו כל שנה על אותו היום בשבוע. באותה תקופה היו עוד זרמים, צדוקים, פרושים, ביתוסים, ולחלקם היה לוח שנה מיוחד משלהם. בעבודת הגמר אני שואל, מה משמעות ההבדלים בין לוחות השנה השונים? ולמה בכלל יש מחלוקות סביב נושא לוח השנה? התשובה מסתתרת בהשקפה שהיהדות היא כמו מסננת. כשהיהדות ניצבה מול התרבות ההלניסטית, היא לא דחתה את כולה או קיבלה את כולה, אלא סיננה ממנה. את מה שהיא רצתה היא השאירה אצלה, ומה שלא היא דחתה. אחד הדברים שנכנסו ליהדות הוא השיח הביקורתי סביב לוחות השנה. אותו שיח הוא זה שגרם לקבוצות לבחון מחדש ולהסתכל סביב על לוחות שנה שיותר מתאימים לעקרונות שלהם. אותו תהליך ברירה של רעיונות חדשים, תרבויות שונות, קורה לאורך כל ההיסטוריה של היהדות. מעניין לראות מי משאיר איזה רעיונות חדשים בחוץ ואיזה רעיונות הוא מכניס פנימה.